שלום לכם, כאן עירית, מאמנת להגשמה בקלות ובשמחה, מלווה אנשים בתהליכי שינוי. ואנחנו כאן בחלק השני של המדריך לנפץ את תקרת הזכוכית, ובחלק הזה אני רוצה להביא לכם 5 מחסומים שהם חלק מהמרכיבים של תקרת הזכוכית. אני בחרתי את ה5 האלה כמייצגים בגלל שהם אוניברסליים, שהם שכיחים, ובעצם לכל אחד מאיתנו, לכל אחד ממש, יש לפחות 2 מהם, ולכן כדאי לנו ללמוד מה הם כדי לדעת לנטרל אותם. מלכודת המיומנות היא מחסום שקשה לנו מאוד לנטרל אותו, בגלל שאנחנו בחיים צריכים הרבה מיומנויות כדי לתקתק את החיים, כדי להיות יעילים, כדי לעשות דברים. אם זה בבית ואם זה בעבודה, אנחנו מוצאות את עצמנו מיומנות בהמון דברים שהם חלק מהמחויבויות שלנו. בגלל שהם מחויבות שלנו, אנחנו למדנו להיות יעילות ומיומנות. אין עם זה שום בעיה, כי זה מביא לנו הערכה וגם יעיל, כמו שאמרתי. הדבר היחיד שיוצר מגבלה, ובעצם זאת הסיבה שהוא חלק מתקרת הזכוכית, זה שאם אנחנו כל כך מיומנות, אנחנו קודם כל מקבלות מהסביבה עוד, או לוקחות לעצמנו עוד ועוד עבודה מאותו סוג. כי אם את עושה את זה כל כך טוב, אז תעשי עוד. או אם את עושה את זה כל כך טוב, אז למה שמישהו אחר יעשה את זה ויקל עלייך באחריות? כי למישהו אחר זה יותר קשה, וזה יותר מסובך, וזה לוקח יותר זמן. אז את לומדת לקחת על עצמך את כל הדברים. בהתחלה את מקבלת המון הערכה על המיומנות הזו שלך, אבל עם הזמן, כמו כל דבר, זה נראה כבר מובן מאליו, ואת מקבלת פחות ופחות הערכה. לדוגמה, אם את טובה בהכנת מצגות ואת מזכירה באיזה משרד, יש אפשרות שהרבה אנשים יבקשו ממך לעשות את המצגות שלהם, כי הם עושים את זה פחות טוב ממך, ואת תסכימי כי את מקבלת על זה כבוד, כי זה מוערך, אבל עם הזמן זה כאילו יהפוך להיות כבר חלק מהתפקיד שלך, ואף אחד אפילו לא יחשוב פעמיים לפני שהוא מבקש ממך, וכמובן שיהיה בזה פחות הערכה, כי לך זה קל. אבל המלכודת הבאמת חשובה היא, חשוב לדעת אותה, זה שכשאת עסוקה במילוי המיומנויות שלך, בעשייה של דברים שהם בתחום המיומנות שלך, אין לך זמן ואין לך אנרגיה להגיע לדברים המיוחדים שבהם את מוכשרת במיוחד, או הדברים שבהם את גאונה, כי אנחנו לא תמיד אפילו יודעים מהם הדברים שאנחנו מוכשרים בהם במיוחד, כי מעולם לא היה לנו זמן ואנרגיה ואפילו צורך לפתח אותם, וכשלא נשאר לנו זמן ואנרגיה אנחנו מפסידים את הגאונות שלנו, ולכן זהו חלק מתקרת הזכוכית. תקרת הזכוכית חוסמת אותנו לפעמים בטוב מאוד, כדי שלא נגיע למצוין. האמונה של יותר מדי טוב זה לא טוב, היא אמונה סמויה, אנחנו לא כל כך מודעים לה ולא כל כך יודעים שהיא מפעילה אותנו, אבל הרבה פעמים אנחנו פוחדים שכשטוב לנו מאוד, מרגיש לנו משהו כזה, מין פחד שכשזה ייגמר אני ארגיש רע. ולהרגיש רע זה כואב. ואחת המוטיבציות האנושיות זה הרצון להימנע מכאב. ולכן אנחנו מעדיפים שלא יהיה לנו יותר מדי טוב, כדי שלא יהיה לנו רע. זה נראה פרדוקס, אבל זה ככה זה עובד. אני מפחדת מהטוב מאוד, כי אני מפחדת שאחרי זה תהיה נפילה. הדבר הנוסף זה הפחד מעין רעה ופחד מקנאה. אם יהיה לי כל כך טוב, אנשים יקנאו בי. אם אנשים יקנאו בי, יקרה אחד משני דברים. או האמונה המיסטית שהם יגרמו למשהו רע לקרות לי, כאילו שהקנאה שלהם תגרום למשהו רע לקרות לי, או הקנאה תגרום לי להפסיד את האנשים האלה כחברים. הם לא ירצו להיות חברים שלי, או הם לא יאהבו אותי. ולכן, יותר מדי טוב, איך שלא מסתכלים על זה, זה לא טוב. עדיף להיות בבסדר.
עדיף להיות ברוב הזמן טוב. עדיף להיות בלא נורא, כי אלה לא מאיימים עליי. לא מאיימים עליי לא בנפילה של אחר כך ולא בקנאה מהחברים שלי. המחסום השלישי הוא פשע הזריחה. פשע הזריחה אומר בעצם שאני מנמיכה את עצמי כדי לא לאיים על אנשים אחרים. זה יכול להיות בכל תחום ובכל מקום, שאני מרגישה שאסור לי להתרחב להצלחה המלאה שלי, מפני שכך אני אזרח ואני אטיל צל על מישהו אחר ואני אגרום לו או לראות רע או להרגיש רע. עכשיו לפעמים זה בתוך המשפחה בין בעל ואישה, שאישה תנסה להנמיך את עצמה כדי לתמוך באגו ובעוצמה של בעלה, או ילד בתוך המשפחה שהוא גאון והוא יכול להפיל על אחים שלו ובכלל על ההורים שלו אפילו, ואז הוא צריך להנמיך את עצמו, והוא מנמיך את עצמו כי הוא מקבל מסרים או מקבל יחס כזה שמזלזלים בגאונות שלו, לכאורה מזלזלים בגאונות שלו, והוא מעדיף להוריד את הווליום, לפעמים להוריד את הווליום של הגאונות שלו עצמה, ולפעמים לגרום לעצמו לראות פחות טוב בתחומים אחרים, כמו למשל להיות חנון, להיות לא יוצלח בתחומים שהוא לא גאון בהם, או אפילו להיות שמן, שזה גם מוריד ויוצר אצלו מגרעות שמורידות מהזריחה שלו, ואז הוא יכול לחיות בשלום עם כולם. אין אבי בעירו. המשפט הזה הוא משפט של חז"ל כבר, ואנחנו יודעים תוך כדי החוויה שלנו, כולנו מכירים את זה, שדווקא האנשים הקרובים לנו מקצצים את הכנפיים. אם אני באה עם חזון גדול, עם רעיון מיוחד, אז מתחילים לספר לי למה זה לא ישים, ולמה אני לא יכולה לעשות את זה, ולמה זה בכלל בלתי אפשרי, ולא כדאי, ולא כלכלי, וכל מיני סיבות למה לא לעשות את זה. בדרך כלל לא יגידו לי, וואו, איזה רעיון, משהו נהדר, איך אני יכול לעזור לך לעשות את זה? אנחנו יותר רגילים לתגובה הפושרת ולתגובה שמקצצת לנו את הכנפיים, ולכן אנחנו הבנות שרוצות לבוא עם חזון אדיר, ואנחנו חושבות שיש לנו הרבה מה להציע לעולם, מפחדות מהתגובה של הסביבה ומקיצוץ הכנפיים, ולפעמים, הרבה מאוד פעמים, בכלל לא מוציאות את זה לאור, לא מוציאות את התוכנית הזו מהמגירה. אז שימו לב, אין אבי בעירו, יש כמעט לכל אחד מאיתנו כמחסום. ומחסום ענקי, שבעצם הוא חלק גם מכל המחסומים האחרים, אבל חשבתי ששווה להביא אותו כדבר בפני עצמו, זה הפחד להישאר בודדה, הפחד שאם אני אתפתח, זה ירחיק אותי מאהוביי, אני אעלה כיתה, הם יישארו במקום אחר, כבר לא יהיה לנו את אותם נושאים משותפים, לא תהיה לנו אולי אפילו שפה משותפת, כי אותי כבר מעניינים דברים אחרים, ואותם מעניינים דברים אחרים, וזה פחד גדול מאוד, ועדיף לי לא להתפתח ולהישאר כאן, כי כאן כל האנשים שאוהבים אותי, ואהבה יותר חשובה לי מהתפתחות, ולכן זהו מחסום גדול מאוד, שמרכיב את תקרת הזכוכית האישית שלנו, וכדאי לשים לב, ולחשוב פעמיים אם באמת שווה לנו להישאר כאן עם אנשים שאוהבים אותנו ולא להתפתח, או להתפתח ולקחת את כולם יחד איתנו למעלה, ולדעת שבעצם זה לא ירחיק אותנו ולא נשאר בודדים, מה גם שיהיו לנו חברים חדשים. זהו להפעם, 5 מחסומים. כפי שאמרתי, לכל אחד יש 1 או 2 או 3 מהמחסומים האלה. הפתרון הוא בעצם מודעות. מודעות לאיזה מחסומים יש לנו. יש לכל אחד מאיתנו עוד הרבה מחסומים שהם אישיים, שלא הבאתי אותם, שדורשים חקירה, אבל אלה הם מקום טוב להתחיל בו, לנטרל אותם
ולפרוץ קדימה ולהוציא החוצה את הגאונות שלנו. אז אני נפרדת מכם כאן ומזמינה אתכם לעשות בדק בית ולברר מה המחסומים שלכם. ואם אתם רוצים עזרה בזה, אז אנא, צרו איתי קשר דרך האתר או בטלפון, ונראה אם אני אוכל לעזור. תודה רבה וביי.